שימו לב, צלמים, אתם גם עלולים להיפגע. Thank you.
על הרצפה, על הרצפה, על הרצפה. בוא אותו. על הרצפה. בוא אותו. בוא אותו. בוא אותו. יאללה. תתרחק מהגדר, תחזור לבדך. אני אחזור, שאני אחליט, אבל עכשיו אני מחליט שאתם חייבים לשחרר את האדיב. ותן לשחררו את האדיב מהר, שנוכל לחזור מהר. ההפגנה הסתיימה, תחזרו לבדכם. אתם מסכנים את עצמכם ואת ההמון. תורידו את האבנים מהידיים. אתה עם החוצה הצהובה, לך הביתה. يلا غيره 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 امسك شامل بسرعه خلاص صح صح